מגיע! זה נכון, בייבי שארק חוזר! יש! בפרקים שיעשו גלים! אז בואי נתכונן! עם הרפתקאות חדשות! סופר שארק וקפטן הצעה הגיעו להציל את המצב! ותנועות סנפיר מקפיצות! קדימה! עם הדגים הכי מגניבים בים! לא רוצה להשוויץ, אבל אנחנו כל כך טובים בזה! בייבי שארק, עונה חדשה! ראשון עד חמישי, ב-10:30 וב-4:30!